תקשיבי. למה לא נשאיר את זה ככה? מה את חושבת? מה התשובה? שסבבה ככה, בעבוד. תראי, לי אין שאלה. אני לא מפריע לי שיש פה עולם. אני לא שואל למה, אני מאכפת לי שיש עולם, לא בעיה שלי. אה? לא רק את, בעבודות, אתה אחד עם הכל. הוא גם שם. מה שאמרת זה נכון, אבל את יודעת מה זה נקרא אחדות? אחדות זה לא מה שדיברתי עד עכשיו. אחדות זה משהו אחר בכלל. אחדות זה שכל מה שדיברנו על האין מקום, אין זמן, את חובה אותו על הנפרדות. את מפרידה בין הנפרדות לאחדות. ואת שואלת, רגע, אם יש אחדות כל כך טובה, למה נוצרה נפרדות? למה נוצר עולם? כי את בנפרדות, כי את חושבת שיש הבדל בין עולם, בין נפרדות, לאין נפרדות. לא, אני יודעת שיש מקומות שאין בהם נפרדות. ואת מפרידה בין אותם עולמות אלינו. אני מבדילה ביניהם לבינינו ברמת התפיסה, ברמת התודעה. אז את לא באחדות. לא, כי אם היית בהבנה של אחדות... כרגע? תביני, השאלה, לאו דווקא את, לאו דווקא את, השאלה למה העולם קיים, מה תכלית הבריאה, מה סיבת הבריאה, היא נובעת רק מנפרדות. רק מכך שאתה חושב שיש הבדל בין יש סיבה לאין סיבה, שיש הבדל בין נברא ללא נברא, שיש הבדל בין נפרדות לבין אחדות. יש שואלים, מה המהות החיים? זה נובע מהמחיה. את יודעת ששואלים... השאלה היא זה מה האמת. האם החלקים האלה הם נפרדים? כי אם היית מצליחה לחוות את החלקים האלה כישות אחת, לא היית שואלת את השאלה. האם זה נכון? לא יצויר שלא היה אני ולא אני. האם היית שואלת את השאלה למה אני קיימת? אני יודע. מי מצייר את כל הלא יצויר? אה? מי מצייר את כל הלא יצויר? בסרטי המדע הבדיוני, אני לגמרי חושב שזה אפשרי, אבל אני בשביל להבשיל של... אומרים לי, זה לא אפשרי, אני אומר, טוב, לא יצויר, ש... לא היה מדבר על זה, אם לא... זה לא איזה תיאוריה פילוסופית. המזל הגדול הוא שזה כרגע קיים. זה כרגע קיים. זה כאילו, זה לא שאתה צריך להמציא טוב, תקשיב, אבל זה לא ככה, מה נעשה? זה כבר צויר. במקרה זה כרגע ככה, אתה לא צריך לשנות כלום. זה כרגע פה. אמרתי למישהו, אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אז הוא אמר לי, איך לצאת? לא, ההוא ששאל אותי אם הוא צריך לטוס לחול. אמרתי לו, לדעתי, אתה צריך לעבור דירה. אז הוא אומר לי, איפה לעבור דירה? אמרתי לו, אתה צריך לעבור דירה מחוץ למקום. אתה צריך לצאת מחוץ למקום. אז אמר לי, איך אני יכול לצאת מחוץ למקום? אמרתי לו, לאיפה ללכת? איך אתה יכול... כשאר לי תעבור דירה לשם, אבל איך אני יכול לצאת מהמקום? איך תצא מהמקום? כי הרבה אנשים אומרים, תדמיין את עצמך מחוץ להכל. אבל אתה לא יכול לדמיין את עצמך מחוץ להכל, כי זה עדיין מקום שנמצא אתה והכל. תדמיין את עצמך בקצה, אז עדיין יש הכל, מקום יותר גדול, שיש את המקום ואותך, אז עדיין יש מקום בתוך מקום. אז איך אפשר לצאת מכל המקום? על ידי שהתודעה שלך מבינה שאין, מבינה שכרגע המקום הוא אין מקום. אתה לא צריך לצאת מהמקום, כבר כרגע אין מקום. אתה לא צריך לשנות כלום, כבר כרגע זה אחד. אתה מספר? אה? אני מספר לך. האמת, אם לא היית יודע את זה, לא היית בא לפה. תתרכז. אם לא היית יודע שהכל אחד, לא היית בא לפה. למה? כי באת לפה כי אתה מרגיש שחסר לך משהו. לא אתה, מישהו אחר. בסדר, אני באתי לפה, אפשר להגיד עליי. אם היית יודע שהכל אחד, לא היית בא לפה. אבל אני באתי לפה כי באתי לפה. יכול להיות שאתה באת לפה כי באת לפה. בסדר, אבל בהנחה שמישהו בא לפה כי חסר לו, תחושת החסר נובעת מכך שבתוך תוכך אתה כן יודע שזה אחד. המלך שהוא נמצא בכלא, הוא יודע שהוא היה מלך. אותו אחוז, הוא זה שמאמלל את הבן אדם, שאומר לו כמה תרצה יותר טוב, עד שהוא יגיע למוחלטות.